ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לפאנל סגולות מספר 2. אני כולי מתרגשת ושמחה לקראת הפאנל הזה, וככה אנשים בשאלות שואלים אותי, ככה עולים בשאלות בפייסבוק, מה זה סגולה ועל מה אנחנו מדברים, וסגולה היא באמת, היא בסך הכל תכונה, אבל היא תכונה נורא מיוחדת. היא תכונה כזאתי שיושבת לנו עמוק בפנים כמו איזה כוח מחובר למי שאנחנו. ואנחנו נראה היום במפגש עם האנשים הקסומים שהצטרפו אליי היום, להבין קצת ולראות איך הכוח הזה משרת אותם ביום יום. כי סגולה, חלק משמעותי בזה ההוצאה שלה לפועל, עד כדי כך שהיא בסוף כבר נטמעת והופכת להיות חלק מהמהות שלנו. אז בשמחה, בגמישות לשינויים וברוגע, שזה דבר שליווה אותי כל השבוע הזה, עצם השיחה, וזה בדיוק, אתם תכף תראו, זה בדיוק המהות של הסגולה. אנחנו נתחיל, ואני אתחיל עם האורח הראשון שלנו, שזה שמעון. היי שמעון. אהלן. ושמעון כבר 3 עשורים מכוונן לעזור לחבריו בני האנוש ללמוד לטפל בעצמם. יש לו רקע נרחב, כלים יישומיים, סוג'וק, רפואה קוראנית, שיאצו, טטאילינג, תהליכי טרנס-פיזי ועוד. אבל כשהוא עבד לפני 20 שנה בהייטק, נפגש ביוגה צחוק, ומאז שמעון התרגל לצחוק ללא סיבה, עם המון המון וריאנטים שרק הלכו והשתפכו עם השנים. אז יאללה שמעון, בוא תביא לנו את הסגולה. אוקיי, אז אני אתחיל עם השאלה, למה המצווה במקורות היא להיות בשמחה? למה הם התכוונו? מה הם הבינו שאנחנו עדיין עכשיו מתחילים להתלמד על זה? ואני אתחיל באיזשהו משפט, איזשהו פתיח שאומר, המערכת שלנו, המערכת העצבית שלנו מחולקת לשני חלקים. המערכת הראשונה שהיא פועלת בדחק ובלחץ, והתחושה המרכזית היא התכווצות. ולצערנו אנחנו חווים בתקופה האחרונה, את המערכת הזאת עובדת פול טיים. המערכת השנייה בעצם, המערכת השלווה, היא המערכת שהתכונה המרכזית שלה היא התרחבות. ואם אני אבחר דווקא, היום אני אבחר דווקא לדבר על מערכת 2, שזו מערכת הערכים שלנו, מערכת הראויות שלנו, והיא בעצם מצליחה מאיתנו לבחור בה. היא לא אוטומטית, האוטומט הוא המערכת אחת, הוא מערכת הלחץ, כי היא שומרת עלינו. השמחה היא לא רק תוספת לעבודה רוחנית, היא כוח המניע אותנו. הכלי שמחבר אותנו לתכלית שלנו ולבריאה. השמחה הופכת את החיים שלנו ליותר נעימים, מלאי משמעות, סובלניים, ואנחנו מלאי קרבה אמיתית לעצמנו. הדרך השמחה שאני מזמין אתכם להתחבר אליה, מאפשרת לנו להתחבר לשלווה במצב של צחוק ושמחה. המוח הופך למעבדת קסם שמפרישה הורמונים של עושר. כלומר, דופמין זה הנאה וסיפוק ומוטיבציה, סרוטונין שמשפר את מצב הרוח וגורם לתחושה של ביטחון, אנדרופינים, משככי כאבים טבעיים שמפחיתים ומגבירים תחושת העושר. והם ידועים בתור משככי כאבים של הטבע. אז כל אלה כאמור משפרים את מצב הרוח ומכירים על הכאבים שלנו ומחזקים את הבריאות. כל צחוק הוא כמו אימון מוחי שמחזק את החיבורים הפנימיים ומפחית סטרס, מחבר אותנו לעוצמות הכי טהורות של הגוף שלנו והנפש. אז למה אנחנו מחכים? אני אציין פה 3 נושאים להעביר את מסר השמחה. הראשון, כמו שציינתי אותו, הכוח המרפא של הצחוק. הצחוק הוא לא רק ביטוי של שמחה, הוא אלא כלי עוצמתי לריפוי רגשי ופיזי. אם נחזור ונצחק שוב ושוב, אגב, גם חיוך תופס. אנחנו משפרים את מצב הרוח והופכים אותו לתהליך למידה וצמיחה יותר קליל ומועיל. צחוק משחרר חסימות, כן, כן, משחרר חסימות, ומעודד תחושה של רווחה פנימית. החלק השני זה שמחה כדרך חיים. כשאנחנו מבססים את היום שלנו על שמחה, קלות ונעימות, אנחנו יכולים להתמודד עם אתגרים בצורה חיובית יותר. העברת מסר ותדר השמחה היא לא רק תוצאה של חיים חיצוניים, אלא גישה פנימית שניתן לבחור בה במערכת 2, כמו שאמרנו. שמחה הופכת לאור שמנחה את הדרך להצלחה אישית ורוחנית. החלק השלישי זה כלילות כמרחב למודעות. תהליך של כלילות מאפשר לנו להיות נוכחים במצב הנפשי והרגשי שלנו, מבלי להיסחף ולהסתגל למחשבות שליליות.
אנחנו כמאסטרים של שמחה יכולים להעביר את המסר כשאנחנו מקבלים את החיים בקלילות, אנחנו פותחים מרחב להתבוננות עמוקה ולהבנה של תהליכים פנימיים. פעילות יוצרת מרחב שבו התודעה יכולה להתרחב ולצמוח. תזכרו את זה, להתרחב ולצמוח. תכף אני אעשה בשביל שימוש. המסר שלי זה צחוק ושמחה הם לא רק כיף, הם גם כלי ריפוי שמעריך את החיים. מחקרים מראים שצחוק הוא כמו ספורט פנימי, שמחזק את סיבולת הלב והריאות, ומגן בפני מחלות, ומשפר את מצב הנפשי. אז בפעם הבאה שאתם צוחקים, או מישהו מצחיק אתכם, זכרו, אתם לא רק נהנים, אתם גם מעריכים את החיים שלכם. מחקרים שמראים שהחיים יכולים להתארך ב-18% מהחיים עצמם. קיבלתם מע"מ, פלוס מע"מ, חיים פלוס מע"מ. אני רוצה לסיום את הדקה, או את החצי דקה שנשארה לי, שאני הולך לעשות את האריכות הימים שלי, פשוט אני אלמד לכם איזושהי טכניקה של צחוק. אז אני מתחיל עם לוקח אוויר ומוציא אותה ומוציא את הביטוי הבא, ואז מחבר הרבה ביטויים כאלה, וזה הופך להיות מכלום. לא צריך להצחיק אותי, אני פשוט צוחק לבד ומתנהד עם זה לבד. נסו את זה בבית, זה פשוט עובד בצורה מדהימה. להתרחב ולצחוק. להתרחב ולצחוק. בלי סיבה, להאריך את החיים שלנו בלי שום אלמנט חיצוני. נסו את זה, זה עובד, זה מדהים. שמעון, כן. מאוד קשה לחזור לדבר רגיל תוך כדי כל לגמרי, הצחוק. לגמרי. קשה, כן, המקום הזה של השמחה הוא בשבילי מהות של החיים. זה הדרך החיים שבחרתי בה, ואני איתה, עם הסגולה הזאת, אני ממשיך הלאה את החיים שלי. אני אגיד לכם רק כי נדבקתי כבר משמעון ומכל הזה שלו, ואני יודעת כמה שמעון מכניס את זה. לשמעון יש אקדח מיוחד, יש לו גם את רובה הצחוק. והשבוע היה לי ככה איזושהי פעילות מאוד אינטנסיבית, ככה יצא לי משפט פתאום ביקורתי, ואז השני אמר, טוב, מה את רוצה? תרגיע אותי. אמרתי לו, בטח, אני שולפת את אקדח הצחוק ומתחילה לצחוק. אז אקדח הצחוק, אקדח שמיש עם רישיון לכל בן צריך אדם. לוודא שהוא נהרג מצחוק. בדיוק. אז תודה רבה, שמעון. היה כיף כרגיל. יש עוד הרבה שאלות שנשארו לי לשאול אותך, אבל אנחנו כרגע נעבור לאורחת השנייה, הקסומה שלנו, ענבל. אז ענבל היא יועצת עסקית, עם ניסיון עשיר בליווי עסקים, לשמחתי היא עובדת איתנו, וברגיל שלה היא גם מייעצת לעסקים עם שילוב של כלים מעולם ההתפתחות האישית, היא מסייעת להקים מערכות, לייעל את העבודה. ענבל עברה לא מעט שינויים בחייה, כמו מעבר מסטטוס של שכירה לעצמאית, אבל חוץ מהעשייה המקצועית שלה, היא גם הפכה לאימא ל6 ילדים תוך 7.5 שנים, ולאחרונה גם העבירה את כל המשפחה לקנדה. אז אני לא יודעת ענבל איך את עושה את זה, אבל כנראה שהסגולה שלך, סגולת הגמישות וההסתגלות לשינויים, יכולה לראות איך היא עזרה לך בזה הרבה עם כל האתגרים וההזדמנויות. אז הבמה שלך. תודה רבה. וואו, אני עדיין עם החיוך של שמעון, אז רגע, אני צריכה קצת... למרות שזה כיף, אני אמשיך לצחוק. אין עליך, שמעון. אני, האמת, רוצה קצת להביא מהסיפור האישי שלי. כמו שאמרת, סגולה זה יכולת, היכולת בעצם, אם אנחנו נולדים איתה, או שהיא משהו שהוא ככה, אנחנו צוברים במהלך השנים, ואני ראיתי שזה משהו שהלך וגדל איתי לאט לאט. כי אני גדלתי בבית דתי, ילדה אמצעית, די אפשר להגיד ממוצעת, חיים ממוצעים, הכל היה ככה מאוד שגרה, מאוד... אני גם מלכתחילה, אני ככה אהבתי מאוד את הלוגיקה ואת הסלטנות, אז הכל היה מסודר לי ביומן, והיה ממש ממש מובנה. ו... ואז פתאום
ראיתי עולם קצת שונה, רציתי לצאת מהדת, לנסות דברים אחרים, וזה היה השינוי הגדול הראשון בחיים שלי. זה לא היה פשוט, זה עדיין לא פשוט. יש המון המון דברים שככה היו מסביבי שהייתי צריכה להתחשב בכל מיני פרמטרים, אבל הבנתי שזאת הדרך, וברגע שאני עם הלב שלי אמיתית ורוצה לעשות את השינוי, אז אני הולכת על זה. זה לא היה פשוט, זה היה... אחר כך הבנתי באמת איך אפשר יותר לעשות את זה בפשטות, אבל זה היה הדבר הראשון שהרגשתי שהוא ככה יותר מאתגר. אחרי זה כשגדלתי, אז גם כן, כמו שהזכרת, שהבאתי 6 ילדים ב7.5 שנים, שזה בעצם, אני מבדילה בין שינויים שנכפים עלינו כביכול, או שקורים לנו, מאשר שינויים שאנחנו בוחרים. אם אני בחרתי לשנות את הדעה הדתית שלי, או החילונית דתית, לא משנה איך נקרא לזה, זו הייתה בחירה שלי. אני הלכתי עם הכל הלב, אבל יש גם דברים שנכפו, ובמהלך השנים בעצם היה לנו גם עברנו איזושהי סדרה של IVF, טיפולי פוריות, ברכה לי המילה, עשינו הרבה דברים, ובעצם נאלצנו להתמודד עם כל מיני דברים שהשינוי כביכול קרה לנו. ואותם 6 ילדים, 4 מתוכם הבאנו ב3.5 שנים, ואז עוד 2, אז זה היה שינוי מאוד מהר. זה היה בעצם המקום של לרצות להיות אימא, פתאום אני אימא לגן ילדים שלם. אז גם שם היה לי התמודדויות לא קטנות, ולאט לאט הבנתי גם איך להתמודד עם זה. זה לקח זמן, אבל זה גם קרה. גם העניין הזה של המקצוע, הייתי מהנדסת תעשייה וניהול, שוב פעם, מאוד מחושבת בכל התהליך, בכל השנים האלה, מאוד לוגית, מאוד סחטנית, ופתאום הבנתי שאני רוצה לפתוח עסק משל עצמי. הפכתי להיות מאמנת הורים, כי כבר יש לי 6 ילדים, אני כבר מתנסה עליהם, יש לי הרבה דברים להביא להורים אחרים, ומאוד רציתי להביא את זה לידי ביטוי, אז קיבלתי החלטה לשנות את התהליך של הקריירה שלי בכלל. ובמקרה זה גם קרה אני קוראת לזה רבע לקורונה, רבע שעה לפני הקורונה, ממש לקראת הסגר הראשון, אני החלטתי להתפתח, ואז פתאום הרבה אנשים אחרים מצאו את עצמם בלי עבודה, או עם קושי מסוים ללכת לעבודה, וכל מיני דברים שזה שינוי שנכפה עלינו, שינוי מאוד מאוד גדול, עולמי, אבל אנשים התמודדו בזה בדרכים שונות, ואני מצאתי את עצמי שעם הזדמנות נפלאה, אני בדיוק יצאתי לעצמאות, הייתי כבר מאמנת הורים, אבל יש לי גם את כל הניסיון שיש לי מהמקצוע שלי כמהנדסת תעשייה וניהול, ואת כל היכולת שלי לסדר, אז אני החלטתי להפוך להיות יועצת באותה תקופה, כדי לעזור לעצמאיות אימהות שמצאו את עצמן עובדות מהבית כשכל הילדים עליהם בסגר. וככה בעצם התחילה הקריירה שלי כיועצת עסקית. עברתי, אם אני סופרת ככה עד עכשיו, עברתי בערך 8 בתים עד היום, ממקום למקום, עכשיו אני יכולה גם להגיד שזה גם בשתי מדינות שונות, אבל כל הזדמנות כזאת, האחרונה שעברנו לקנדה, אפשר לראות את הנוף מאחורה, זה אמנם מהסתיו, לא מעכשיו, עכשיו שמושלג פה, אבל לכל מקום, לכל הזדמנות וכל דבר שבחרתי לשנות בחיים שלי, אני ראיתי את זה כהזדמנות. ראיתי את זה כמשהו שבאמת מפתח, כמשהו שאני יכולה לנצל, היה לי איזושהי אפשרות, אני לא ארחיב פה, אבל כל מיני עניינים שבאמת מקצועיים, ואמרתי יאללה, תוך שבועיים ארזתי את המזוודות, אחרי חודשיים הבאתי גם את המשפחה שלי לפה. זאת אומרת, גם היכולת הזאת לסגל איך להתגמש עם השינויים האלה, הופכת להיות יותר ויותר קלה, ואז אפשר גם לעשות את השינויים האלה הרבה יותר בקלות. אני תמיד אומרת, בית זה איפה שהלב, אז זה לא משנה באמת איפה הבית שלי, והשינויים זה הדבר שהוא הקבוע והיחיד בחיים. אז זה משהו שמאוד מעודד אותי, שאני יכולה לדעת לפחות שמשהו שכן קבוע, זה השינויים, אבל ככל שאני יותר מתגמשת מולם, זה משהו שמאוד מרגיע אותי. אז אם אני אגיד שיש יתרונות לדבר הזה, שאתה נשאר גמיש לשינויים, ושזה באמת מחזק את הפן המנטלי שלנו, אז כשלא מתקבעים, אז יש גישה כזאת, או שאם לא טוב, אז אפשר להתקדם הלאה. לא חייבים כל הזמן אותו דרך ולנסות בכוח להישאר במקום שלא אוהבים. זה גם עוזר לשינויים שמסתגלים, שינויים שתכפים עליכם, וזה גם פחות דרמה מסביב לקבלת החלטות, כי אם קיבלתי החלטה זה לא משהו קבוע עכשיו לכל השנים, לא יהיה טוב, אני אקום ואלך באותו גישה של המשפט הראשון. אני גם ראיתי שזה נותן דוגמה אישית לילדים שלי, כשעברנו לפה הם התאקלמו כל כך מהר, שזה היה פשוט מקסים לראות את זה, זה לא היה דרמה מסביב לדבר הזה, זה היה ממש משהו שהיה להם טבעי והיה להם כיף, הם מצאו את ההזדמנויות בכל דבר. כן, יש דברים שמתגעגעים
למה שהיה קודם, אבל הם גם מוצאים פה דברים חדשים שהם ממש נהנים מהם. והדבר האחרון שאני רוצה לציין, שזה גם מצאתי שזה עוזר לי לכבד את עצמי יותר וגם אחרים, כי לכל אחד יש את הגישה שלו, את הכיוון שלו, וזה כל הזמן משתנה, והגמישות הזאת היא פשוט מאפשרת לי לחזק את המקום הזה. זהו, תודה. וואו, ענבלוש. אני עוד קצת תקועה עם 6 ילדים, כאילו, אני רק חושבת על הקונספט הזה של 6 ילדים, בקורונה התפטרתי מעסק, כאילו, משכירה, ומה את אומרת? כאילו, רוב האנשים זה כאילו, אלוהים אדירים, איך מסתדרים עכשיו בתור עצמאי, ומה את אומרת? וואו, ואיזה מינוף עשית לזה, וכאילו, אני חושבת זה המהות של כאילו, ברגע שאתה מסתכל על זה באמת במקום הפוטנציאל והזה שלו, זה ממש מעורר השראה. תודה, תודה. טוב, אז טיפה להרגיע פה את האווירה. אני הולכת להזמין את האורחת השלישית שלנו, אילנה שניידר המהממת, שהיא אומנית רב-תחומית, והיא חוקרת את הנפש, והיא מנחה סדנאות התפתחות אישיות, היא משלבת רפואת נפש ואומנות, עוד הרבה כלים מגוונים, והיא מגיעה אלינו עם הרבה רוגע. אז אילנה, מוזמנת. אז אמנם הגעתי עם הרבה רוגע, אבל בכל זאת אני מתרגשת, וחשבתי על המילה סגולה, וחשבתי שהיא בעצם איזה משהו שהוא אוצר, איזשהו אוצר שיש בנו, וחיפשתי את הסגולה בי, בתוכי, מה זה הסגולה הזו? ואז נזכרתי שבעצם אנשים הרבה פעמים אומרים לי, את רגועה, יש לך איזה שקט נפשי, את חוזרת לסנטר מהר. אז התבוננתי בזה, וחשבתי, כן, לאורך כל שנות החיים שלי, כשהיו כל מיני אתגרים בחיים, אני פעלתי מתוך איזשהו מקום פנימי, ממקום של רוגע, והבנתי שמקור הכוח של הרוגע הוא בעצם מניע לפעולה. ואני אסביר את זה יותר דרך סיפור, משהו שקרה לי. זה רק להסביר גם את המקום הזה של הנוכחות באותו הרגע. ולפני הרבה שנים, אני ושתי הבנות שלי, הלכנו לקניון עזריאלי בתל אביב. והבנות שלי הם היו בגיל בית ספר היסודי, אני לא זוכרת את הגילאים, אבל זה, הבית ספר היסודי זה היה הסימן, והבת הגדולה שלי אמרה לי שהיא רוצה לרדת או לעלות במדרגות הנאות, ושאני ושהבת הצעירה יותר, אנחנו נשתמש במעלית, וניפגש איפה שהמעליות. ומאחר והיא ילדה אחראית, אז לא הייתה שום בעיה. ואנחנו שתינו מחכות, הבת הצעירה ואני מחכות שהיא תגיע, והיא לא מגיעה. ועובר הזמן, והיא לא מגיעה. ואז אני רואה בצד חנות לא רחוק, ממש של חנות צעצועים, ואני אומרת לבת הצעירה שלי, אני אומרת לה, לכי תבדקי, אולי שם. למרות שבמחשבה שלי אמרתי, לא הגיוני שהיא הגיעה גם לפנינו, גם הספיקה להיכנס, וגם למה שהיא לא תחכה לנו וניכנס ביחד. ועכשיו הבת הצעירה אומרת לי, לא, אני לא רוצה. ואני הבנתי אותה, כי אם אחותה איננה כרגע, ואנחנו לא מוצאות אותה, אז חלילה גם לה זה יכול לקרות. ואז ממקום של שקט, אני אמרתי לה ברוגע ובאסרטיביות, את עכשיו הולכת, נכנסת לחנות לבדוק, אני לא זזה מפה, וזה היה מספיק. המקום הזה, השקט הזה, הרגוע, זה היה מספיק בשבילה, היא הלכה, היא כמובן יצאה בלעדיה, ואני עוד לא הספקתי יותר מדי לחשוב, אבל עדיין הייתי במקום הזה של הסנטר הרגוע, אני רואה מרחוק, אני רואה איש ביטחון, אז אני מסמנת לו ככה עם היד, וקוראת לו שהוא יבוא. עכשיו,
שנייה לפני שקראתי לו לבוא, חשבתי אולי אני אגש אליו. עכשיו, אם אני אגש אליו, אז אולי הבת כבר תגיע והיא לא תראה אותי פה, ואז שוב יהיה כזה מין סוג של אחד מחפש את השני, אחת מחפש את השנייה. אז הוא הגיע ותיארתי איך היא נראית, מה היא לבשה, ואחרי איזה 2 דקות, זה היה ממש ממש מהר, הוא הביא אותה. עכשיו, באותו רגע לא חשבתי על שום דבר אחר, כי זה כל כך היה טבעי לי, ש... שככה אני מתנהגת. כאילו, זה בסדר, אין בזה, זה חלק ממני. אבל עם הזמן חשבתי על מה שהיה, ואז הבנתי מה בעצם הפעולה שהייתה. כי ממקום של רוגע, ממקום של נוכחות של הרגע הזה, יש בזה הרבה כוח שמאפשר פעולה. כי בעצם את כל הרעשים שמתי בצד. עכשיו, שמתי אותם בצד ממקום שאני לא מודעת לזה. פשוט זה לא, זה, כדי שאני אפעל, הייתי צריכה לשים את כל הרעשים האלה, את כל הפחדים, את כל ההיסטריה, את כל החששות, את כל הרגשות האלה, שהם בעצם מחלישים. וברגע שהם מחליש, אני פחות יכולה לפעול ממקום של בהירות, ממקום של פעולה שאני יכולה לעשות בצורה הכי מיטבית. ואני חושבת שבכל אחד, אני לא חושבת, אני בטוחה שבכל אחד יש את איזושהי סגולה. ואני יכולה להגיד לכם גם שבסדנאות שלי, שאנשים ממש מעידים שהם חווים רוגע, שלווה, איזה משהו שהוא, איזושהי הרגשה מאוד מאוד טובה. אז אני מציעה לכל אחד להסתכל על המקום הזה, שיש לו את היהלום הזה של הסגולה. תודה. אני שמעתי יחד איתך את הסיפור, ואומנם אני כבר ידעתי שיש לו סוף טוב, אבל זה באמת לא רחוק מלהיות טריוויאלי להישאר ככה במצב הזה. ובאמת הדרמה זה הכי בקלות להיכנס אליה. נכון. וזה ממש, את יודעת, אני חושבת על זה, בדיוק על איך שתיארת, אומרים הרבה פעמים שכשאנשים בלחץ, אז יש מה שנקרא tunnel vision, הראייה שלנו מצטמצמת. אני אפילו נכון. חושבת על היכולת לראות את השומר הזה מרחוק. ולדעת שאת קוראת לו, הוא לא בא אלייך, כאילו מין איזשהו באמת פעילות מתוך מקום מאוד מחובר. כן, וגם זה, כשהסתכלתי אחורה על כל הנקודות האלה, הקטנות האלה, זה המקום הזה של השקט הזה, שהוא באמת מקור כוח, כי יש בתוך זה את התקווה. כאילו לא איבדתי תקווה, לא חשבתי וואו מה קרה, כאילו לא חשבתי על העתיד. אני הייתי ממש נוכחת ברגע הזה. אז זה נותן תקווה ואמונה, ואיזה מקום יציב כזה, שאני יכולה לפעול ממנו. אבל זה יותר מנוכחות באותו רגע, אני שומעת גם איזושהי אמונה אמונה רגועה בפנים, כי את יודעת, אתה יכול להיות נוכח ברגע הזה ולהיות, לא, אם את לא באמונה אז את כאילו, יכולה לשרטט לעצמך תרחישים שליליים, אבל נכון, לגמרי. לא היה איזשהו, הצלחתי. שבאמת גם עוצר את ההשתלשלות של הדברים אחר כך שיכולה, וואו, אז תודה רבה לך. תודה. ואני כרגע נשארתי פשוט עם שאלות לכולם רגע. אז בדרך כלל אני פותחת ישר כזה לאיזשהו שיח של כולנו, אבל ממש בא לי רגע קודם כל מול כל אחד מכם לשאול עוד איזושהי שאלה, ותרגישו חופשי גם אתם, מה שנקרא לתשאל אם עלו בכם גם, ואני מתחילה איתך שמעון. כי אני חושבת ואתם יודעים, אני אפילו רגע אגיד שנייה מילה, עוד פעם, רק מילה על כולנו קודם, אני חושבת שבאמת כל הסיפורים ששמענו, התכונות האלה כבר כל כך מוטמעות בכם, הסגולות כל כך מורגשות שכבר הפכו לסוג של הוויה. אני פשוט מכירה אישית את שלושתכם, ואני יודעת כמה ההוויה הזאת, אני אפילו אגיד יותר מזה, היא לא רק בכם, היא גם באמת מדבקת, אצל כל אחד מכם. ויש לי את הסיטואציות האלה. וכמו שאילנה אמרה נגיד אצלה בדוגמה שלה, שאנשים אומרים שהם יוצאים רגועים יותר, דרך אגב, כשאנשים יוצאים רגועים יותר, אז הם חוזרים הביתה למשפחות שלהם שרגועות יותר, וגם משאירים רוגע, זאת אומרת, יש משהו מאוד מדבק בדבר הזה. אני פשוט לא רוצה להגיד את המילה צחוק, כי אני לא בטוחה שאני אוכל להישאר רצינית אחריה. אבל אני חייבת לשאול אותך, שמעון, אני חייבת ככה, כי כשמגיעים מהמקום הזה וכבר נהיים בהוויה הזאת, אז זה באמת הטבע.
ואני רוצה לעזור לאנשים מעבר לטיפ שלך רגע, לקטע הטכני, אם אתה יכול לתאר לנו בין אם זה איזשהו סיפור אישי או משהו כדי שנוכל להבין איך, כאילו מתי התפתחה אצלך, מתי החלטת שאתה מתחיל לחזק אותה, או איזשהו אתגר שבאמת, כי אני מנסה לחשוב, בוא, גם הימים האלה הם ימים לא פשוטים במדינה שלנו, בסדר? ואני כאילו מנסה לחשוב איך אתה יכול בתוך הדבר הזה, או בתוך איזושהי חוויה שהיא לא חיובית, אני לא חייבים לקחת עד הקצה שלילית, אבל שהיא לא חיובית, להכניס להכניס את האנרגיה הזאת, או להיעזר בה. כן, אז זה מתחיל מהחלטה פנימית שאני, כמו שדיברו על זה רבים וטובים, להפוך להיות בלתי עציב בעליל. זה פשוט, זו החלטה פנימית שאני לא מוכן לתת לרגשות השליליים לנהל אותי. נכון, אני לפני כמה פעמים, אני יוצא לי למעוד, אבל רוב הזמן אני עם תחושה טובה עם עצמי. ואני מציע איזשהו דרך להסתכל, להתבונן על החיים בצורה חדשה. אם אנחנו עומדים מול סיטואציה, או אפילו מול מראה, ואנחנו עושים איזה פרצוף מצחיק, וקורה איזשהו משהו שמעצבן אותנו, אני שואל את עצמי, מה יקרה אם אני אצחק? אפילו בפנים אני אצחק. האם החיים יכולים להוביל אותי למשהו חדש, למשהו חדש אחר, מאשר להיות כפול, להיות לא נעים, להיות בכעס, להגיב ממקום לא נכון לבני אדם, כי בסך הכל הם כמוני. וכשאני נמצא בתוך החוויה הזו של השמחה ושל הכיף, אני יותר קודם כל נעים לעצמי, ואני נעים לאחרים. אז יוצא מצב שכל פעם שאני נתקל באיזשהו משהו שאותי מאתגר, אני עובר למוד של שמחה, והמוד הזה מאפשר לי לצאת מאותו אירוע בקלות, ממש בקלות ובכיף ובחנניות, וזה מה שאני אוהב. זה מה שאני אוהב, גם אני מעביר את זה לסביבה, ואז כולנו יוצאים נשכרים. אתה יכול לתת לנו איזושהי דוגמה? כאילו אני מנסה לחשוב באמת על סיטואציה שבה אתה עומד, לא יודעת מה, ענה לך מוקדן בטלפון מעצבן. במקרה, או לא יודעת, משהו כזה, כמו שאתה אומר, כי הרגשות האלה הם אוטומטיים אצל כולנו. אז אני מבינה שאצלך יש את ההחלטה, שזה וואחד כפתור, וגם אני מעריכה שככל שמשתמשים בו יותר, הוא כבר, מה שנקרא, לגמרי. מתחיל להיות חלק מהאוטומט, ועדיין בא לי שתיתן לנו כאילו איזושהי הצצה לרגע שהוא פחות פשוט, ומה זה אומר, מה זה אומר אני מכניס שם את השמחה? אה, זה אומר שאני לוקח את נקודת מבט שלי משתנה. הנקודת מבט שלי של לראות את הרגע שהוא רגע כואב, רגע לא נעים, רגע שהוא מקבץ אותנו, ולנסות להסתכל עליו, לראות אותו מזווית חדשה. אה, זה יכול להיות מצבים שבהם אני בסביבה שלי מעט מאוד פוגש דברים שהם מאוד מאוד אלימים. אבל כשאני פוגש את הדבר הזה, אני אומר, אוקיי, מה השמחה הייתה אומרת לי כרגע? איפה אני יכול, מה החלק הנפלא שיכול להביא אותי ממערכת אחת להתכווץ ולהגיב בצורה לא נשלטת, למערכת שתיים, שמה אני יכול לשלוט על מה שאני אומר, אני יכול יותר נעים, יותר סימפטי, ואז אני יכול להעביר את המסר לבן אדם שלכאורה תקף אותי. זה קורה לי גם בקליניקה, אנשים שנמצאים באיזשהו הלך רוח מסוים, נמצאים באיזושהי השתלבות יצרים, והם פשוט גם צועקים. יש מצבים כאלה, לפני שבועיים היה לי מצב כזה, ואז אמרתי, רגע, שנייה, אני לא נכנס לתוך הדרמה הזאת. ואז, במקום הזה שהחלטתי שאני לא נכנס לתוך הדרמה, יכולתי להוביל את השיחה למקום חדש. ואחר כך להראות לה איך אפשר לעבור ממצב של דרמה ללא דרמה, להיות בתוך דרמה של צחוק. אז זה איזושהי אנקדוטה קטנה, איך אפשר להעביר אה, קודם כל אותי, לנהל את עצמי, את הרגשות שלי, בצורה אחראית ובוגרת, מצד שני גם להעביר את זה הלאה וללמד אנשים איך עושים את זה בצורה קלילה ונוחה. כי אנחנו צריכים להבין שברגע שהמנגנון הזה עובד, החיים שלנו נהפכים למשהו חדש. זה נהפך להיות חיים מהממים. זה כיף לחיות אותם, כיף להיות בהם, כיף לנשום אותם, וכאן גם, כיף גם לפגוש אנשים שמחים בסביבה שלך, כי זה מה שאתה רואה. מדהים, תמר, מדהים. כן, אני יכולה להוסיף רגע משהו ממה ששמעון, כי כששמעון בוודאי. נתן את הדוגמה אמרתי וואלה, זה ממש מתחבר.
בתקופה שהייתי מאמנת הורים, אז הייתי מלמדת את ההורים איך, כמו ששאלו, יש הרבה דברים שמשלהבים אותנו ואנחנו ממש מתעצבנים על הילדים ואנחנו זה, ופשוט אני לקחתי את הטריק הזה על עצמי וראיתי איך שהצחוק הזה ששמעון עכשיו מדבר עליו נכנס פנימה, זה משנה את כל התמונה. כי ברגע שאני כהורה צועק על הילד, אם אני מגחיכה את זה באותו רגע, זה מה שהייתי עושה. הייתי צועקת נגד איזשהו משפט, למה לא אכלת שיעורי בית? אבל למה אני צועקת עליך? ולמה אני לא יכולה להגיד לך את זה בדיוק באותו דבר, אבל ברוגע? ואז הייתי מתחילה לצחוק את זה, והילד גם פתאום מסתכל עליי ומתחיל, אמא, מה קורה? ואז כזה, כולם מתחילים לצחוק מהסיטואציה הזאת, אבל המסר עובר, אני עדיין רוצה שתעשה את השיעורי בית שלך, אבל אני לא באה במקום כעס ובאמת דרמה כמו ששמעון אומר, אלא מתחילה להגחיך את זה, ואז אני גם צוחקת על עצמי רק מהעצם הזה איך אני ניגשתי לדבר הזה, וגם הצד השני מתחיל לצחוק, זה נורא נורא משעשע, ותנסו את זה, זה ממש כיף, מומלץ מאוד מה ששמעון אומר. אני גם רוצה להגיד משהו בקשר לזה, יש לי קטע. אה, הייתי בסדנת משחק 3 שנים, והייתי צריכה לבחור באותו רגע איזושהי דמות שיש לה איזושהי, או שאדם פוחד או זה, והחלטתי שאני אהיה בן אדם שצוחק, שיש לו בעיה של צחוק. וזה קטע שיותר קל לי. וכמו שאמרת שמעון, שמתחילים, אז בקיצור, בחרתי להיות, ועל אותו רגע, כאילו, בא לי המחשבה שאני בעצם, יש לי בעיית צחוק, ואני הולכת עכשיו לרופא להסביר לו שאני צוחקת בלי הפסקה. ואיך שאני מתחילה לדבר, אני צוחקת, אני לא משלימה משפטים, ואני צוחקת, ואני נכנסתי כבר לדמות שלא הפסקתי לצחוק, כבר נכנסתי, כמו שאתה אומר, כבר באמת, כבר היו לי דמעות בעיניים, והשחקנים מסביב נדבקו בזה, וכולם התחילו לצחוק. זאת אומרת שהצחוק כל כך מדבק, וגם באמת כשמתחילים עם זה, זה פשוט, כבר בכיתי מרוב צחוק. כאילו זה היה קטע שזכור לי ממש לטוב. אז זה כיף. זה ממש וואו. כיף, זה משחרר, זה כיף, זה בריא, זה נהדר. אני כל כך שמחה שבאמת הבאתם את הדוגמאות האלה, כי זה, אני חושבת שזה בדיוק מדבר את מה שאנחנו אומרים, את המקום הזה, שמה ששמעון התחלת לדבר עליו, בחירה, קודם כל, אני שנייה בוחר לא להתכווץ, לנסות לראות איך אפשר להתרחב בסיטואציה הזאת. היא לא באמת תמיד תהיה שמחה, אבל כיוון השמחה, או מה המקור של כאילו להיות ב, ב, בבן אדם הנעים שאני, להעביר את המסרים שלי, בדיוק כמו שענבל אמרה, והומור עצמי זה בכלל אחת המתנות הגדולות בחיים, שמומלצת לכולם, באמת, לצחוק על עצמנו זה באמת, כשאנחנו עושים את זה באמת מהמקום האותנטי והמבין, כאילו, אז זה מתנה גדולה, ואני חושבת שהיא באמת מרגישים שאתם מדברים את ההתרחבות, את הפשטות, איך הסיטואציות נורא מסובכות, פשוט נפתרות, כאילו טק טק טק, וזה משנה תדר אמיתי. ואני רוצה לשאול גם, אני רוצה שנמשיך ככה טיפה עוד במסגרת הטיפים, כי באמת זה ככה עולה פה שאלה על רב, וענבל, ספרי לנו עד קצת, כי באמת, אני באמת שואלת את עצמי, איך בתוך הקורונה עם 6 ילדים, את מוצאת את המקום להיות, זאת אומרת, אני מבינה שאורח החיים שלך כבר הביא את זה לשמה, והבנה ששינויים זה דבר טוב, כאילו זה בעצם מה שאת אומרת. אבל את יודעת, שינוי הוא גם הרבה פחד, חשש מלא נודע, יש בו גם, הוא באמת לא פשוט. ואני כאילו שואלת את עצמי, אחד, איך אתה שומר, איך שומרים על אני לא יודעת אם זה אופטימיות, זה באמת יותר התרחבות הראייה, איך עושים את זה? ובאמת, איך זה עוזר אני יכולה לגמרי לראות, אבל איך באמת לוקחים ומאיפה את מוצאת את הכוח למנף בתקופה הכי מורכבת, אני חושבת, לאנשים עצמאיים, והכי מפחידה, כי שכיר, גם אם המקום עבודה נסגר, רוב המקומות עדיין המשיכו לקבל משכורות, לפחות בהתחלה. אבל בתור עצמאי, כשאתה לא עובד, אז אין משכורת, זה נורא פשוט. אז איך מצאת את המקום אפילו להיות להיות בראייה כזאת שאפילו הצליחה להביא את זה למינוף המקום, ולקחת אותו למקום החזק. מכירה את האמרה הזאת שאומרת שאתה יודע שאתה בכיוון הנכון, אם המידה של ההתלהבות שלך זהה למידת הפחד שלך? זה פשוט להכיל את הכל ביחד. כאילו ברגע שאני יודעת
שאני שמה ושזה המטרה שלי ואני רוצה, אם שמעון דיבר על זה שככל שאתה נשאר בעולם הצחוק אתה נשאר חיובי, גם כשהעולם משתנה לך מתחת לרגליים, השטיח נשמט ואתה יודע להישאר חיובי במקום הזה שאתה, כן זה מפחיד, זה לא שזה לא מפחיד, זה חבל על הזמן מרטיב, והיו שם רגעים מאוד לא פשוטים, יחד עם זאת ידעתי שזה הכיוון הנכון, יחד עם זאת ידעתי שאני פה בעולם הזה כדי לתת איזשהו שירות, איזשהו משהו, אז אם לא הצלחתי במקום אחד, לא הייתי מספיק מכוונת במקום אחר, יש דרך אחרת למצוא את זה, והאמונה הזאת הובילה אותי למקום הזה שאני יכולה להישאר משם מול השינויים האלה, זה בדיוק המקום הזה של אין דרמה, אם זה לא זה, זה כנראה משהו אחר, אבל אני יודעת בפנים, ככל שאני מתלהבת יותר, ככל שאני מפחדת יותר, זה נכון, זה בסדר גמור, אפשר לעשות את זה. ואני תמיד גם לוקחת את הדוגמאות מהבית שלי, גם כמאמנת הורים עם 6 ילדים, תמיד קודם כל התנסיתי על עצמי. קודם כל בדקתי שדברים עובדים לי, ורק אז יכלתי להעביר את זה הלאה. אז כשהייתי בטוחה במקום הזה, גם לגבי השינויים, אני מעבירה את זה הלאה. אני רציתי לתת משהו הלאה, קדימה, ולכן מצאתי את הכוח, מצאתי את הדרך, נעזרתי גם מסביב, ולא עשיתי את זה לבד. לקחתי יועצת עסקית מאוד מאוד חזקה שידעה להנחות את זה והדריך אותי, ועשיתי הרבה סקרי קהל כדי לראות בדיוק מה אני יכולה לעזור ומה צריך ממני באותו זמן. אז כשיודעים את הפעולות, יודעים שזה בזה, הפחד הוא שמה, אבל אוקיי, זה רק חלק, עוד רכיב אחד מתוך כל התהליך הזה. מדהים, מדהים. אני חושבת שגם, וזה אולי ככה גם חיבור קצת לרוגע פה שיש, הידיעה ואולי גם קצת האמונה שדיברנו, שהדברים יהיו בסדר. זאת אומרת, כי הפחד הזה הוא גם חלק ממנו, הוא אי ידיעה, אתה לא תמיד יודע למי, אבל אם אתה לא יודע למי, אז תלך, כמו שאת אומרת, למישהי שיודעת ומדריכה אותך, או זאת אומרת, לדעת מה נכון, זה? אז אני גם ראיתי קו מחבר פה שכל העניין של הלא דרמה, זה קו מחבר בכל הסגולות של היום. כי כשזה לא דרמה אז אתה רגוע, כשזה לא דרמה אתה יכול ממש לצחוק ולראות את המקום הזה שזה לא דרמה. וגם בעניין של השינויים, אין את הדרמה. קיבלת החלטה, לא הולך טוב, תקום תקבל החלטה חדשה, אין פה דרמה. זה בסדר גמור. את אומרת משהו עוד יותר יפה, אפילו את אומרת ש-once אתה יודע ששינוי הוא דבר, איך אני אקרא לזה, אני לא רוצה להגיד פשוט כי הוא לא, אבל הוא דבר טבעי, מתגלגל, והוא הוא מתגלגל, טבעי. אז הוא גם הופך את הפחד מהשינוי ליותר קטן, כי אני יכול עוד פעם לשנות אם לא טוב לי. וזה מדהים, וזה מדהים. תודה, תודה רבה. ואילנה, אז נקבל גם טיפים ממך, כאילו איך לא מאבדים את העשתונות כשהילדה נאבדת, אבל אני חושבת שזה יותר מזה, אילנה, זה באמת כאילו איך מסגלים בסיטואציות שגם בואי, אנחנו דיברנו קודם על מערכת הלחץ עם שמעון, אבל המערכת הזאת היא גם נועדה לשמור עלינו בסוף. נכון. להכניס אותנו יש לה את המחירים שלה. ותמיד אומרים מה שנקרא, היא הגיעה לנו מהימים שהנמר היה מסתובב לידינו, והיום אין נמר שמסתובב לידינו, אבל עדיין כאילו יש לה גם את היכולות שלנו לגייס אותנו. אז איך באמת, איך שומרים על באמת סוג של אלרט, או לא האלרט, איך שומרים על התפקוד ברוגע הזה, איך הרוגע הזה לא, יש אנשים שיכולים להגיד, רגע, זה אוקיי, אני מבינה, זו שאלה לא פשוטה, כי אי אפשר להגיד למישהו, תהיה עכשיו רגוע כשהוא לא רגוע. אי אפשר, זאת אומרת, זה לא עובד. בדיוק. אבל אפשר ללמוד, לתת כל מיני כלים. אצלי זה יחסית פשוט, כי גם אם אני בלחץ, אני יכולה לחזור מהר לסנטר, כי אני מבינה את הסיטואציה. אני מבינה את העניין, כמו שדיברנו, שענבל אמרה על עניין של גמישות. יש איזו סיטואציה ואני מתמודדת איתה. יש את העניין הזה של לראות את הדברים בצורה אחרת. אז זה לא משהו שאפשר ללמוד ברגע אחד, זה משהו שהוא תהליך, אבל כל פעם שעושים צעד קטן, אפשר לעשות את השינוי. גם עצם זה שאני יכולה, כמו שאנחנו כולנו פותחים בבוקר, בייחוד אנשים, בבוקר את הארון בגדים ובוחרות מה ללבוש, אז אנחנו גם יכולים לפתוח את הבוקר עם איזושהי כוונה, איזה משהו שהייתי רוצה שזה יהיה היום, אוקיי? ככל שאני בכוונה הזו, אז היום יכול להיות הרבה יותר טוב, גם אם אני נתקלת בקשיים. כי יש איזה כבר משהו במיינד שלי
שהחלטתי שהיום הזה יהיה כזה, שאני לא אכעס, או שאני לא כל דבר ייקח נורא ללב. זאת אומרת, יש משהו בזה שכבר מכוון אותנו לאיזשהו מקום, וגם אם לא מצליחים בהתחלה, עדיין היום יכול להיות הרבה יותר טוב מאשר כשאין החלטה כזו. זאת אומרת שההחלטה היא לפתוח את הבוקר עם הדבר הזה. אני בכלל בקבוצה עכשיו של מובילי דרך, שאני אפילו נותנת באמצע היום לשתות, אני עושה מדיטציה עם שתיית כוס מים. והמים הם בעצם מוליכים, יש להם תדר ויש להם, הם גם מגיבים. אז אפילו טיפ כזה, לשתות את המים עם כוונה. זאת אומרת, כי אנחנו מכניסים, זה עוזר לנו פשוט גם כן. לשתות ולהירגע, לנשום כמובן, להיות בטבע. זאת אומרת, יש כל מיני טיפים, אבל באמת לקחת צעד צעד קטן, אם אדם באמת רוצה לעשות שינוי, שהוא ממש במקום הזה שהוא אומר די, נמאס לי. להיות בחרדות, להיות בפחד, גם אם יש אי ודאות, אפשר להתמודד. אז אני מקווה שעניתי על השאלה. אני עדיין, את יודעת, יש לי בראש את זה שכשאתה נגיד עצבני ולא רגוע, המשפט הכי מעצבן שאפשר לומר לך, תרגע. זה תירגע, זה תירגע. זה עוד יותר, כאילו אתה... נכון, ואני באמת שואלת את עצמי, ומצד שני עולה לי בראש, הבן שלי, בן ה-11, פתאום שמע אותי, כנראה שמע, כי זה מין משפט שיצא לי כנראה בטבעי הרבה פעמים לבעלי, תירגע, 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 וכאילו הוא הפך את זה לאיזושהי מילה שהוא פתאום אומר. ואז פתאום ככה, כשבעלי שוב, או טיפה ככה נהיה באלרט, או אומר איזשהו משהו, אז הוא אומר לו, תירגע! וזה באמת כאילו, עכשיו כשהוא אומר את זה, זה תירגע, שמצליח כאילו באמת, בין אם זה לעורר את החיוך או לצעוק, כי שוב אני אומרת, אני לא רוצה שבכל השיח שלנו, שהוא נורא מעניין, נשכח שיש מקום, כאילו זה לא, כל האנשים גם אני מכירה פה שחיים, זה לא שאין רגשות שליליים, זה לא שהרגשות השליליים או הדברים לא פוגשים אותנו, זה לא שכשאני מתעצבן יש איזושהי סיבה, מאוד יכול להיות שמישהו עבר לי כרגע את הגבול, מאוד יכול להיות שאני צריך, זאת אומרת, זה איזשהו איתות פנימי, אבל נכון. בעצם מה שאת אומרת, תשים את הכוונה בשביל שהאיתות הפנימי הזה יישאר אצלך בשביל הלמידה שלך, וכאילו החוצה, כאילו תשים את הכוונה כדי שכלפי חוץ, או בדיאלוג, או אני ככה מנסה לחשוב איך באמת אנחנו עוזרים לאנשים שלא מרגישים רגועים עכשיו בכלל. קודם כל גם ממש כשאדם כועס, הוא להיות במקום הזה שהוא שם לב לזה, שהוא בעצם כועס, כי אנחנו בעצם כל הזמן, מצד אחד אנחנו בתוך עצמנו, אבל מצד שני גם להתבונן מבחוץ על זה. להתבונן מבחוץ, וברגע שאני עכשיו, הרי כשאני כועסת עכשיו, אני בעצם בתוך הסיפור, בתוך הדרמה. ואם אני מסוגלת לשים לב שאני בדרמה ואני בכעס, אז ברגע הזה, אני בעצם יצאתי מהסיפור, אני מסתכלת מבחוץ. וברגע שהסתכלתי מבחוץ, אני כבר יכולה לעצור קצת את המקום הזה. לא לגמרי, תלוי בעוצמת הכעס, אבל אני יכולה כבר כי אני כבר מחוץ לסיפור. זאת אומרת, מה זה מחוץ לסיפור? זה לא, אני עדיין בדרמה, אבל תלוי שוב, עוד פעם אני חוזרת על זה, זה תלוי בעוצמה, אבל ברגע שאני יכולה לעצור את זה, לעצור ולהגיד, אוקיי, אני עכשיו כועסת, יש סיבה למה אני כועסת, זה תמרור, כמו תמרור עצור, אוקיי? ולהסתכל על זה ממקום שאני כבר מזהה ולא מזדהה, כבר עשיתי משהו. כי כשאני מזדהה, זה לא יעזור שום דבר. כמה שינסו להסביר לי, אבל ברגע שאני יוצאת ואני מזהה את המקום הזה, כבר התחיל השינוי. וזה כמובן תהליכים כן, מדהים. זה מזכיר לי נורא את מה שהיו אומרים לנו בתור ילדים, לספור עד 10, שזה כאילו איזה נכון. סוג של התחלה בשביל, ובאמת לאט לאט לסגל את זה יותר ויותר. אז תודה. אני אשמח רגע שכולנו ככה נחזור, כי בדרך כלל מה שנורא נחמד גיליתי בפאנל סגולות, זה שכל הסגולות נכנסות לאיזשהו סוג של סינרגיה. ובדרך כלל זה קורה בשידור, הפעם זה גם קרה לנו לפני השידור, למי שלא שם לב, סגולת הרוגע מאילניה הגיעה לשמעון שהתעקש שמשהו עושה זה שלווה. והפרסומים הראשונים יצאו עם שלווה, וככה אני הרגשתי את זה מחלחל, אבל אני חושבת שבאמת יש משהו שנורא מחבר
את שלושת הסגולות, ואני אשמח שכל אחד רגע, ממש במשפט, יגיד איך הוא מרגיש, או איך שתי הסגולות האחרות שהיו פה היום, איך הוא מרגיש שהן תומכות את הסגולה שלו, או איך הן מתחברות אליה. אני יכולה להגיד שאני מתחברת לזה, שזה מקור כוח, גם השמחה, גם הגמישות, היא מקור כוח, שזה גם יוצר את השלווה, את הרוגע. זה אוקיי. כל זה, זה מתחבר, זה ממש מין מעגל כזה של מקור כוח, שבאמת יכול, כשאדם יש לו את מקור הכוח הזה, הוא יכול באמת לעמוד בכל האתגרים. תודה. אוקיי. אנחנו נרחיב על זה עוד. אני אומרת ששינויים זה הדבר היחיד שקבוע בחיים, אז למה לא כבר לעשות את זה בשמחה, ואז להיות רגועים מזה? מעולה. אם אנחנו באנו לחיות איזושהי תקופת חיים מסוימת, למה לא לעשות את זה בשמחה? למה לא לעשות את זה ברוגע ובמקום שבו אני הולך עם השינויים לאן שאני בוחר בהם? כי בעצם ברגע שהחלטתי שאני לא נמצא בתוך כמו שאילנה אמרה, בתוך הסיפור, הוצאתי את עצמי מהסיפור, אני התסריטאי של זה, אני הקובע מה יהיה בתוך העלילה שלי, של החיים. אז זה משהו שאני לוקח אותו לכל החיים שלי. מדהים. אז בעצם מה שככה אתם מדברים עליו, שזה בעיניי אחד הדברים הכי חשובים של סגולות, זה שזה בעצם איזשהו מקור כוח פנימי, שכשאנחנו מפעילים אותו, זאת אומרת, זה לא מספיק שהוא שם בפנים, כשאנחנו מפעילים אותו, הוא הופך להיות, בא לי להגיד, סגולה לחיים טובים וארוכים. לחיים מתוך בחירה, וכולכם דיברתם על המקום הזה של הקצת התבוננות, או לא להיכנס לדרמה, להיות קצת מעל הסיפור, זה גם כן ככה חזר, אז בואו, מה שנקרא, נפתח את זה. אני רוצה להוסיף איזשהו משהו מסוים, איזשהו טיפ, שאני מתחבר למקום שאילנה דיברה עליו, זה המקום של הבחירה. אנחנו יודעים שיש לנו בחירה חופשית. אז הבחירה החופשית, לטעמי, זה איך אני מגיב לסיטואציה. וברגע שאני מגיב לסיטואציה ואני רואה את שתי המערכות האלה מול העיניים שלי, ואני אומר, מה אתה עכשיו בוחר? להיות בהתכווצות או להיות בשמחה? להיות בהתרחבות. ואז אני אומר לעצמי, אני מעדיף להכיל את המקום הזה, מבחינת האנרגיה, לתת למקום הזה של לבחור להיות בצד השני, לבחור להיות במקום שבו זה נותן לי התרחבות פנימית, כי אז אני הופך להיות אדם הרבה יותר נוח, הרבה יותר נחמד, הרבה יותר סימפטי לסביבה שלו, וזה גם מקרין חזרה לסביבה ממנו אליי, אבל אני שם לב שבאיזשהו מקום אני יוצר את המקום הזה של ההשפעה הזאת, וזה משהו שאני מאוד מאוד אוהב, לעשות את המעברים האלה במצב שבו אני מרגיש את או מה יקרה, וללכת למצב השני, מה הייתה השמחה הייתה אומרת פה, או מה האהבה הייתה אומרת פה, או מה הנפלאות של החיים שלנו הייתה אומרת על זה. זה איזשהו טיפ לכל מי שצופה, לקחתי את זה הלאה עם שאלות מאוד עמוקות, וברגע היפה הוא שאנחנו יכולים לחשוב מחשבה אחת בו זמנית. וברגע שאני יוצר איזושהי עצירה בשטף הזה, ללכת למערכת הלחץ, מערכת אחת, אני אומר, מה נפלא ברגע הזה? מה נפלא במה שהוא אמר לי? ואז אני עובר למערכת השנייה, ואז אני יכול לתקשר איתו בצורה הרבה יותר נחמדה, יותר אנושית, הרבה יותר טובה, ואני, קודם כל זה בא ממני, התקשור הפנימי שלי מתהפך. אני גם חושבת שהתקשור הפנימי מבחינתי זה בהירות, זה משהו שאנחנו מאוד שואפים אליו, כי כמו ששאלת את אילנה למשל, איך היא יכלה לבחור ככה, להישאר ברוגע אבל עדיין לבחור בפעולות, זה בא מתוך מקום פנימי של בהירות. כשאתה בוחר במערכת השנייה, יש לך את האורך רוח הזה להסתכל על הדברים ולפעול אחרת. זה מאוד מיוחד וזה גם כן משהו מאוד קו מחבר בין כל הסגולות האלה, שזה פשוט מעלה אותך לרמה אחרת של אתה יודע מה לעשות, זה בסדר, אין פה דרמה, הכל בסדר גמור, אתה הרבה יותר קשוב לעצמך, אתה לא מקבל השפעה ממה שמגיע מבחוץ, כמו שעכשיו שמעון אמר, זה הרבה פחות משפיע, ואתה זה שאחראי על התפעולות שלך, על החיים שלך, על התגובות, וזה יוצא ממך הלאה.
זה ממש משהו שאני מאוד מאמצת, ואני רואה את זה גם על עצמי וגם על האנשים טובים שלמדתי מהם, זה מדהים לראות את זה. וכן, ואיך אומרים שכן ירבו. ככל שיותר אנשים יגיעו ככה, זה יהפוך להיות משהו כלל אנושות, בכלל האנושות. ואני רוצה להוסיף משהו שאולי הוא קצת מחזיר, כי דיברנו ככה פה משהו על תקווה, אבל אני חושבת שמה שקורה שאנשים שהם בכעס למשל, לדוגמה, ואומרים להם ונותנים להם כל מיני כלים וכולי, הם בעצם לא אשמים. הם לא אשמים בתגובות שלהם, למרות שיש פה עניין של בחירה, כי זה יושב הרבה הרבה יותר עמוק על תבניות חשיבה ועל איך כל מיני אמונות, אוקיי? אמונות על עצמי, אמונות איך חינכו אותי, ויש המון המון דברים יותר עמוקים ומורכבים שצריך לגלות אותם, למצוא את השורש של הבעיה, נקרא לה, בעיה כי הוא מרגיש את הבעיה ואת הסבל, למצוא את השורש הזה, מאיפה זה בא, אפשר למצוא את זה ממש מהר, ואז דרך זה אפשר כבר לשנות את התבניות חשיבה האלה. כי, כי זה יושב על אמונות שזה כבר נראה חלק ממני. הדבר הזה נהיה חלק ממני, ואז צריך פשוט להוריד את זה. וברגע שמסירים את זה, כבר יותר קל לעשות את כל מה שאנחנו מדברים עליהם עכשיו. אז קצת הלכתי אחורה, אבל כדי שאנשים ירגישו, שיבינו שהם לא באמת אשמים, כי הרבה פעמים זה הלקאה עצמית גם. אז צריך להבין גם את זה. נורא חשוב, מאוד חשוב מה שאמרת, ואני אגיד ככה שגם באמת ככה כששמעון דיבר נגיד קודם ואמר מה נפלא, וניסיתי לדמיין את עצמי עכשיו מול מישהו שצועק. שואלת את עצמי, רגע, מה נפלא? ושאלתי, והשאלה הראשונה של מה נפלא בו בסיטואציה לא קיבלה תשובה, ושמעון התעקש, הוא שאל פעמיים אם לא שמתם לב, מה נפלא בסיטואציה? ואמרתי, וואי, הוא מסוגל כרגע לבטא את עצמו מולי. לא, דרך אגב, בטוח גם לא בדרך שהוא היה רוצה. אבל כאילו, הוא כרגע מסוגל להביא את הדברים שלו אליי, וזה דבר נפלא. עכשיו, זה לא אומר שאני צריכה לקבל התנהגות כזאת, או בסדר? זאת אומרת, אנחנו לא מדברים על איבוד גבולות. אבל אנחנו כן מדברים על לנסות לראות באמת מה בסיטואציה הזאת מיטיב, כי בסך הכל יש פה איזושהי כוונה טובה. היא לא יוצאת בדרך נכונה, יכול להיות שהיא גם דרך אגב לא לטובתך אלא לטובתו, אבל עדיין יש פה איזשהו משהו שעובר אלינו. ואני חושבת שכל אחד מכם, מה שהכי ככה הרגיש לי היום חזק, אתם דיברתם על הבחירה ועל היכולת לבחור, להרגיש כשאנחנו מתכווצים, שזה איזושהי מודעות, ולבחור בהתרחבות. לבחור, לשים. ואני חושבת שאת כל אחד מהדברים האלה, ואתם הדגמתם וגם דיברתם, נורא קל, אני אקרא לזה שנייה רגע לתרגל. כל אחת מהאיכויות האלה מאוד קלה לתרגול בכמה דקות, אם זה בכמה דקות עמידה של מול האמבטיה בבוקר ולחייך לעצמך, ולהגיד איזה יום, ולהיות בשמחה. אם זה הסיפור של גמישות לשינויים, שגם אותה אפשר להכניס לחיים. את דיברת עם בעל איך זה קרה לך עם החיים, אבל גם דיברת על התרגול בה, וגם אני מכירה את זה. זאת אומרת, ככל שאתה דואג לעשות לעצמך כל יום שינוי, שינוי קטן, אל תלך ימינה, תלך שמאלה, לא חייבים ללכת לשינויים מאוד מז'וריים. כי מה שיקרה פתאום, שבמקום ללכת ימינה, תלך שמאלה, ולא בדיוק תהיה בטוח מה זה הדרך הזאת, אבל פתאום תגלה שם דברים נורא מפלאים, ואז פתאום, כמו שאת אומרת, מד הפחד אל מול מד ההתרגשות, ותלך בסקרנות פתאום, וואי, כי המוח כבר יבין שפתאום הוא פנה לצד השני, אבל וואי, היה מגניב האמת, פגשתי כאילו, ראיתי פתאום, פגשתי את השכנה שלא פגשתי מזמן, כי תמיד אני הולכת לצד השני. אני לא זוכרת בדיוק מה, אבל עולים לי עכשיו, כשאת אומרת את זה, עולים לי מחקרים שהיו, שמראים שכשאתה עושה את השינויים הקטנים האלה, המוח ממש מתגמש. זאת אומרת, הוא ממש יודע אחר כך הוא לקבל את לומד השינוי. ליהנות מזה, אתה לומד להיות בסקרנות, בציפייה, והוא לומד ליהנות. באותו דבר גם אילנה דיברה על הרוגע, להכניס כוונה. להכניס כוונה לכוס המים, להכניס כוונה בבוקר, כאילו, זאת אומרת, באמת יש, הטכניקת, אפילו טכניקת הלספור עד 10 אני אקרא לרגע. זאת אומרת, יש טכניקות לא מורכבות מדי כדי להתחיל. זה לא אומר שזה קל, זה לא אומר שזה כאילו בא וזה יזרום, כמו שזה כבר אצלכם חלק מהמהות, אבל מה שכן אני חושבת הראיתם לנו, וזה כאילו אותי נורא מרחיב, זה איך כשאני בוחר ללכת בצעד הזה, ואנחנו מכירים את זה גם ממחקרי המוח דרך אגב,
כשאני בוחר לעשות את זה שוב ושוב ושוב, זה הופך להיות טבע חיים כן, בסוף. נכון. וההשפעה של הדבר הזה על הסביבה היא עצומה. אז אם מדברים על חזרתיות, אז כשאני חוזר פעם ראשונה, אני מייצר מסלול נוירוני במוח של סביל עפר מלא מלא סלעים. כשאני חוזר על זה, אני פשוט משטיח את כל הסלעים, והופך להיות שביל עפר ולא סלעים. ואז אני הופך את זה לשביל טיפה סלול. ואז כשאני הולך ומרחיב את זה, יש לי אוטוסטרדה 7 נתיבים, שאני טס שם ב-300 קילומטר בשעה, ואי אפשר לעצור את זה. אז זה המקום של החיווט במוח, שכל הזמן חוזרים על דברים כאלה, שזה הופך להיות הטבע הראשון שלנו, לא הטבע השני, הטבע הראשון, שדרכו אני יכול להביע את מי שאני. מדהים, וזה האמת עוד דבר אחד נורא מיוחד כשאני חושבת על זה בדברים של כולכם. כל אחד מזה בסוף באמת מביא את מי שאני. כי א', כשאני שמח, אז באמת המהות שלנו היא שמחה, אפשר לראות את זה בערך בכל ילד שנולד, וענבל, אני חושבת שהגמישות לשינויים גם עזרה לך לדייק את מי שאת. זאת אומרת, היכולת להביא בסוף את העצמך, המקור, לדבר הזה. ואותו דבר אילנה, שזה המקור כוח שלך לפעולות, וזה הדרך שאת סוללת את הנתיב ומתקדמת ועושה את הדברים, זה בסוף כל אחד מהדברים האלה נורא מביא את מי שאנחנו, את האור שלנו, מעבר להשפעה, ושוב אני אומרת, יש לזה השפעה מדהימה, כמו פרח כזה שמתפשט, כמו פרח החיים, הרבה פעמים אני אוהבת לומר, שכאילו, שמעביר את זה לילדים ולחברים של הילדים, וזה כאילו הולך ומחלחל. אני רוצה לתת דוגמה מהחיים שלי על משהו שמאוד עובד לי. למדתי לפני המון המון שנים להיות צחוק, ואז אמרתי איך אני הופך את זה לחיים יום שלי. הסתובבתי סביבי, ואמרתי וואלה, דמות של שיכור, בעצם שאתה נמצא בתוך איזושהי הלך רוח מסוים, היא דמות שאתה לא עושה חשבון לאף אחד. היא דמות שמשחררת אותך ממי שאתה, האני האמיתי שלך הופך להיות מוקרן החוצה. והתחלתי להתאמן על השיכור הזה. המשפחה סבלה. בהתחלה יצאו לי שיכור איזשהו בן מפגר לאיזשהו, לא חלילה שיש לי משהו מפגר, אני מאוד אוהב את הדבר הזה, זה משהו מסוים שפתאום זה לא זורם לך. וכשהתחלתי להתאמן על זה, אז פתאום אני יכול להפוך ממקום של רצינות תשמעו, אני יכול להגיד לכם שבלי השתייה בבוקר, היום לא הופך להיות משהו. השתייה עושה את כל הדברים האלה. זה מצבים שפתאום אתה יכול להפוך ממצב אחד, שאם אתה נמצא בסיטואציה לא נעימה, לעבור לדבר השני, וכשנתקלים בזה, זה חומה שממוססת את הכל. נופלת. עוד משהו אחרון ככה ממישהו לפני שאנחנו מסיימים? אני חושבת שאנחנו פשוט מחזקים, אם קודם אמרתי שיש קולות שמחלישים אותנו, אז אנחנו בעצם לוקחים אפשר להגיד את המושכות לידיים, ובאמת אה, אה, יכולים לחיות ממקום של עוצמה. ולא מהקולות האלה שמחלישים, אנחנו יודעים, אנחנו שמים לב אליהם. אנשים במודעות יותר שמים לב אליהם. כי הבחירה שלנו היא להיות במקום באמת של יותר מקום שהוא יציב, יותר מקום של אמונה, יותר במקום של תקווה, מקום שהוא באמת מרחיב. ופשוט, כן, כאילו המקום שלנו זה המקום שאנחנו באמת מקשיבים לקולות שמחלישים, אבל עדיין אנחנו בוחרים לקחת את המושכות לידיים ולהיות במקום אחר. אפשר לשחק גם עם הקולות האלה, להיות שיכורים מולם. אנחנו שומעים קולות, זהו, אנחנו שומעים קולות. מדהים. אז אני רק רוצה להזכיר לכולם שזה באמת משהו שהוא נרכש. ואני חייבת גם להגיד, זה לא לוקח הרבה זמן. זה לוקח הרבה זמן כדי שיהפוך ממש להיות טבע חיים, אבל האיכות של זה, וכשזה נכנס לחיים שלך, זה אפילו די בקלות. ואני כל כך שמחה שיצא לנו לעשות את הפאנל הזה, כי באמת, אני חושבת שבמיוחד בתקופה הזאתי, של כולם מסביב, וניסיון לחיות בתוך מציאות לא פשוטה, ולשמור על מי שאנחנו, ולשמור על הפעולות שלנו, ולשמור על החיים, להצליח להניע את הדברים, היא מתנה שאני מקווה שתהדהד מפה עוד הלאה,
ושתיכנס לתוך סוף השבוע לכולם, עם אמן. שמחה, עם רוגע, עם גמישות אמן. לשינויים, שיהיה לנו סוף שבוע מקסים ונפלא. תודה רבה תודה רבה רבה. לכם. תודה רבה. תודה לכל כולכם. ביי ביי. ביי ביי. תודה.